ספר שמואל ב' פרק א'. ויהי אחרי מות שאול ודוד שב מהכות את העמלק, וישב דוד בצקלג ימים שניים. ויהי ביום השלישי, והנה איש בא מן המחנה מעם שאול, ובגדיו קרועים, ואדמה על ראשו. ויהי בבואו אל דוד, ויפול ארצה וישתחו. ויאמר לו דוד, אי מזה תבוא? ויאמר אליו, ממחנה ישראל נמלטתי. ויאמר אליו דוד, מה היה הדבר הגד נא לי? ויאמר, אשר נס העם מן המלחמה, וגם הרבה נפל מן העם וימותו, וגם שאול והונתן בנו מתו. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, איך ידעת כי מת שאול והונתן בנו? ויאמר הנער המגיד לו, נקרא נקראתי בהר הגלבוע, והנה שאול נשען על חניתו, והנה הרכב ובעלי הפרשים הדביקוהו. ויפן אחריו ויראני, ויקרא אלי, ואומר, הנני. ויאמר לי, מי אתה? ואומר אליו, עמלקי אנוכי. ויאמר אלי, עמוד נא עלי ומוטטני, כי אחזני השבץ, כי כל עוד נפשי בי. ואעמוד עליו ואמוטטהו, כי ידעתי כי לא יחיה אחרי נפלו, ואקח הנזר אשר על ראשו, ואצעדה אשר על זרועו, ואביאם אל אדוני הנה. ויחזק דוד בבגדיו, ויקרעם, וגם כל האנשים אשר איתו. ויספדו ויבכו ויצומו עד הערב, על שאול ועל יהונתן בנו, ועל עם אדוני ועל בית ישראל, כי נפלו בחרב. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, אי מזה אתה? ויאמר, בן איש גר עמלקי אנוכי. ויאמר אליו דוד, איך לא יראת לשלוח ידך לשחט את משיח אדוני? ויקרא דוד לאחד מהנערים, ויאמר, גש, פגע בו, ויקהו וימות. ויאמר אליו דוד, דמך על ראשך, כי פיך ענה בך לאמור, אנוכי מוטטתי את משיח אדוני. ויקונן דוד את הכינה הזאת על שאול ועל יהונתן בנו, ויאמר, ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. הצבי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו וגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הערלים. הרי וגלבוע, אל טל ואל מטר עליכם, ושדה תרומות, כי שם נגעל מגן גיבורים, מגן שאול בלי משיח בשמן. מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יהונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויהונתן, הנאהבים והנעימים בחייהם, ובמותם לא נפרדו, מן נשרים קלו, מאריות גברו. בנות ישראל אל שאול בחנה, המלבישכם שני עם עדנים, המעלה עדי זהב על לבושכן. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יהונתן על במותיך חלל. צר לי עליך אחי יהונתן, נעמת לי מאוד,
נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה.